בעזרת השם, כבוד הרב יביא, נזכה לברכות, לכל ברכות התורה כפשוטם וכמדרשם. בכלל הברכה יברך, נשלח רפואה שלמה לאבישג, חווה בת רחל, בעבור שכל הציבור מתפללים בעבורה. הקדוש ברוך הוא ישלח לה במהרה רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף. אין לה רפאנה לה, אין לה רפאנה לה, אין לה רפאנה לה. זכות התורה תגן בעדה. כן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיים ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו. יזכו בעזרת השם להתברך בכל ברכות התורה כפשוטם וכמדרשם, ליקוים בהם מקרא שכתוב, ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב בגן ותירוש, יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור ומברכך ברוך, ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לכל עמים, ויתן לך את ברכת אברהם לך וזרעך איתך לרשתך את ארץ מגוריך אשר נתן אלוהים לאברהם. אין לי עכשיו סיום משהו. פרשת השבוע פרשת השבוע, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אז שואל האור החיים הקדוש, אתה אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. זאת אומרת, אתה צריך להגיד לי, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, יעקב ועשיו. מה הוא אומר לי, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, חזק וברוך. אתה אומר לי עכשיו מי האבא, כבר אמרת, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אז רש"י אומר, אברהם הוליד את יצחק בגלל שהיו ליצני הדור, אז קצר קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, והעידו הכל. אומר האור החיים הקדוש, הוא מביא כמה פירושים. פירוש אחד, הוא אומר, מביא מדרש רבה. כתוב, אל בית יעקב אשר פדה את אברהם. בזכות יעקב ניצל אברהם מכבשן האש וזולתו, כבר היה חס ושלום אברהם נשרף באור כסדים. זאת אומרת, ככה אומר המדרש, שבמעמד אור כסדים, כל האמונה של אברהם אבינו על כף המאזניים, מה שאברהם היה אומר לאנשים, תדעו, קדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, ואותו אנחנו צריכים לעבוד. כשהקדוש ברוך הוא חשבן להציל את אברהם, או להשאיר אותו להישרף שמה, אז הוא ראה שעתיד להיוולד ממנו, עתיד לצאת ממנו יעקב, ואז ניצל. אל בית יעקב אשר פדה את אברהם, ואם לא היה יעקב, היה אברהם נשרף מאור כסדים. לכן אומר הפסוק, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, ובגלל התולדות של יצחק בן אברהם, שזה יעקב, אז בזכות זה אברהם הוליד את יצחק. אבל אם לא היה התולדות של יצחק, אברהם לא היה מוליד את יצחק, לא היה בכלל אברהם בעולם. עוד לפני שנהיה אברהם, היה אברהם, כבר היה שם נשרף מאור כסדים. וזה פלא פלאות. 10 ניסיונות שאברהם עמד בכולם. זה היה הניסיון הראשון, הניסיון של אור כסדים. יש ראשונים שלא מונים את זה, בתור חלק מהעשרה ניסיונות. אבל כל זה כאילו עדיין לא מספיק. יצחק, נעקד על גבי המזבח. זה לא מספיק בשביל להציל את אברהם מאור כסדים. מה צריך? שיבוא אחד כמו יעקב, איש תם, יושב אוהלים, וזהו. זה על כף המאזניים מכריע את כולם. ובזכותו הקדוש ברוך הוא הציל את יעקב ואת את אברהם. רואים במאמר המוסגר, כמה אדם צריך להתפלל שהצאצאים שלו ילכו בדרך טובה וישרה, כמו הישבוע הייתי בניחום אצל אלאור, אז הוא אמר לי שאימא שלו פעם מישהו אמר לה שצריך לומר תפילת השלה בערב ראש חודש סיוון, אז היא אמרה לו, רק בערב ראש חודש סיוון תפילת השלה? תפילת השלה כל יום. זו תפילה שאומרים על הילדים, שיגדלו טוב, בדרך טובה וישרה. אז זו תפילה שאדם צריך להתפלל תמיד, לא רק לחכות לערב ראש חודש סיוון. גם השלה הקדוש בעצמו אמר, שזה אומר שהתפילה הזאת היא טובה לכל עת. הוא אומר, ליבי אומר לי, בפרט ערב ראש חודש סיוון. אבל זה דבר שאדם צריך תמיד לבקש. אדם יבקש על הילדים, על הנכדים, שתמיד יצאו טוב. הנה תראה, שבזכות יעקב אברהם ניצל. זאת אומרת, אברהם זה
אם לא שאר המחיים הקדוש, אם לא שהמדרש אומר את זה, קשה להבין את זה. שהקדוש ברוך הוא לא היה מציל את אברהם. שאלה, היה נשרף, כמו הרן שנשרף, גם הוא היה נשרף. אבל מה, תראה, אברהם עושה לך אלפים ורבבות שעובדים את השם. זה לא מספיק. למה? בשביל זה אני אשדד את הטבע, אני אקרר את האש. לא. כל הכבוד לא. נשרף על קדוש השם. הרבה נשרפו על קדוש השם ועלו במחיצה שאף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם בגן עדן. אבל להציל אותו? לא. פלא פלאות. פלא פלאות. פירוש שני אומר האור החיים הקדוש. אומר האור החיים, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. רש"י כותב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, ויעתר לו השם, לא ולא לה. למה? לפי שאין לו דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. אז הוא יצחק, הוא יצחק בן אברהם, הוא צדיק בן צדיק. רבקה זה צדיק בן רשע. אז ויעתר לו השם. הקדוש ברוך הוא נעתר לו, ליצחק, ולא לרבקה. אז יוצא, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, יש ליצחק תולדות. למה זה נקרא תולדות יצחק? למה זה לא נקרא תולדות של רבקה? כי הוא, אברהם, הוליד את יצחק. זה צדיק בן צדיק. וזה לא דומה תפילה של צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע. אז העיקר קיבול התפילה היה בזכות אברהם. כי יצחק, אברהם הוליד את יצחק. למה באמת אין לו דומה תפילה צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע? אדרבה. רש"י כותב, ויקב ואי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי, מפדן ארם, אחות לבן הארמי, לא איזה ייחוס עשו לה, אפילו בתעודת זהות לא רושמים. אחות של מי? מאיפה היא? מפדן ארם? רושם שם לפני נישואין, אבא וזהו. עוד מה רשמו לה? אומר רש"י, שתדע לך להגיד שבחה, שהיא בת רשע, אחות רשע, מקומה אנשי רשע ולא למדה ממעשיהם. אז יש לך את רבקה כזאת צדקת. כולם מסביבה רשעים, ממש השנה בין האחים. והיא כזאת צדקת, באה מתפללת, ראשונה שצריך לשמוע זה לה. מה זה חוכמה גדולה להיות בבית של אברהם אבינו? הוא מגיל, עוד לפני שנולד, אברהם ריפד לו את המקום באמונה, בביטחון, להאמין באשם, הכל באמונה באשם, הכל אמונה. יצחק נולד כבר לתוך זה, שייך אצלו בכלל משהו אחר. אז כשהקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה של זה, מקבל את התפילה של זה, רבקה צריכה לקבל, צריך לקבל את התפילה של רבקה קודם. אבל הגמרא אומרת במסכת סוטה, בואו ראה כמה נמוכים, כמה גדולה תפילתם של נמוכי הרוח לפני הקדוש ברוך הוא. אלה שהם נמוכי הרוח, עליהם הכתוב אומר, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. בתפילה, ככל שהלב של האדם נשבר, ככל שהוא מרגיש נמוך, למטה, כמה שתרגיש למטה, תדע שאצל הקדוש ברוך הוא אתה נקרא גבוה. עכשיו, מצד הערך והחשיבות, אז זה נכון, החשיבות של רבקה היא, אם מותר לומר, צריך לפרגן לה. היא הייתה במקום של רשע ולא למדה ממעשיהם, אז היא קודמת ליצחק. אבל מצד תפילה, בואו נסתכל על תפילה של צדיק בן צדיק וצדיק בן רשע. צדיק בן צדיק, הגמרא אומרת במסכת חולין שמור עוקבה אמר, אמר אני ביחס לאבא שלי כמו חומץ לגבי יין, אני לא שווה שום דבר. אבא שלי היה כזה צדיק, כזה חסיד. מה אני לעומתו? אפס. כשיצחק מסתכל על אבא שלו, אברהם, אז כמה הוא מנמיך את עצמו? אני יצחק. אומרים עליי שאני צדיק. אני צדיק. עוד לא הגעתי לרבע ממה שאבא שלי. אז הוא מנמיך את עצמו. רבקה, כשהיא מתייחסת, תראה מי זה אבא שלי, בתואל. סבא שלי, נחור. אח שלי, לבן. אני? מיד צריך הקדוש ברוך הוא לקבל את התפילה שלי. גם אם היא לא חושבת ככה, אבל הלב נשבר ונדקה שלה הוא פחות מאשר יצחק. ויעתר לא השם, לא ולא לה, בתפילה אדרבה, כמה שאתה כזה נמוך, כמה שאתה כזה למטה, ויעתר לא השם. אומר המדרש, ויעתר לו, ויעתר יצחק להשם, בארמית, תף ושין מתחלפות, מלשון עושר, ויעשר. יצחק שפך תפילות בעושר, יצחק לא התקמצן. לא אמר, טוב, התפללתי, תפילה אחת, שיחה שלא נענתה. כשיהיה אפשרות שיחזור אליי. ירבה ויפציר בתפילה. אומר, אני כל לשון עתר, לשון הפצרה וריבוי הוא. למה היה צריך להפציר ככה בתפילה? כתוב שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, תיקבר בשיבה טובה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, שהוא לא יראה את בן בנו יצא לתרבות רעה. לא יראה את עשיו יצא לתרבות רעה.
ואותו היום שאברהם נפטר, אז עשיו עבר חמש עבירות חמורות, הגמרא אומרת בסוף פרק ראשון של בבא בתרא, ואז ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, עייפה נפשי להורגים, המדרש אומר. היה, הוא רצח באותו יום, הוא הרג את נמרוד, תערב איתו על מי גיבור גדול יותר. אז הוא בא ליעקב, אמר לו ליעקב, איך אני אצליח להצליח לנמרוד? נמרוד הוא היה גיבור צייד לפני השם, הוא היה גיבור בארץ. אמר לו, תשמע, הבגדים האלה, הבגדים של אדם הראשון, כל זמן שנמרוד לובש את הבגדים האלו, לא תוכל עליו. הלך לנמרוד, אמר לו לנמרוד, מה זה חוכמה שאתה עם הבגדים האלה? תוריד את זה, נראה אותך שזה. אז הוא הוריד את הבגדים, זה באמת פלא. איך הוא עשה את השטות הזאת? רק כשבן אדם, כשזה נוגע לכבוד שלו, אז הוא מאבד את הראש, הוא מאבד את השכל. גם עשיו הוריד אותם, יעקב לקח אותם. הוא, כן, אבל הוא הבין, נמרוד הבין, אני פה מלך היער, אני פה הגיבור בשדה. אף אחד לא ישווה לי, אף אחד לא יבוא להתווכח איתי. אז הוא היה מוכן להסתכל, ואז בדיוק באמת עשיו הרג אותו. אבל עשיו, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, עייפה נפשי להורגים. הרג, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הגמרא אומרת, חמש עבירות. יצחק, והיה יצחק בן 40 שנה, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. כשיצחק נולד, כשיעקב ועשיו נולדו, אז יצחק היה כבר, יצחק בן 60 שנה בלדת אותם, בן 75 היה כשאברהם נפטר. אם יצחק בגיל 40 היה, מיד כשהוא נשא את רבקה, התפלל הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא צריך להרוג את אברהם עוד הרבה שנים קודם לכן. כי כשהעשיו כזה יגדל, הוא יהיה העשיו שהוא יהיה רשע גדול, אין מה לעשות. זה היה עוד בבטן אמו הוא כבר ככה. אז היה צריך להרוג את אברהם קודם. לכן, ויעתר יצחק להשם, היה צריך להפציר הרבה בתפילה. כי כל שנה שהוא מתפלל, אברהם היה צריך לחיות 180 שנה, כמו יצחק. אבל יצחק התפלל, התפלל, התפלל. טוב, אתה מתפלל, אז צריך לקזז חמש שנים להוריד לאברהם בשביל התפילות של יצחק. לכן היה צריך הרבה, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא. כתוב, יעקב איש תם יושב אוהלים. יעקב איש תם יושב אוהלים. המדרש כותב, בסוף הפרשה, כשבא עשיו, ואז יעקב אומר, עשיו אומר, וואי, מה זה? עוד הפעם הוא לקח לי את זה, את בכורתי לקח, הנה אתה לקח ברכתי. אז אומר המדרש, תראו מה עשה לי התם הזה. תראו מה עשה לי התם הזה. זה באמת פלא. זה התם הזה? זה יעקב, הוא תם? זה צריך להיות פלפל גדול בשביל לעשות כזה דבר. תראה איזה חריפות, איך הוא עבד עליו. כתוב, בא אחיך במרמה, בחוכמה. מה היה החוכמה? כתוב שהוא נתן, הביא ליצחק אבינו שני גדיי עיזים. אחד קורבן חגיגה ואחד פסח. ואין מפתירין אחר הפסח אפיקומן. אחרי הפסח לא אוכלים כלום. זהו, נעל בסטה. עכשיו כשהעשיו בא, אומר, תאכל גם אתני, אני גם הבאתי לך, תאכל. אמר לו, אין אבל אדוני, הוא הביא לי פה עכשיו אפיקומן. אחרי אפיקומן אסור לאכול כלום. בא אחיך במרמה, בחוכמה, ועשה לך. אז למה העשיו אומר, זה תם? התם הזה הרס לי פה את כל ההצגה. כתוב, שיעקב כשהוא הגיע, אז הוא, אמא שלו שמה לו תערות של גדיי העיזים על חלקת צווארה ועל הידיים. הוא בא, אומר לאבא שלו, יקום אבי ויוכל מצד בנו, ועבור תברכה לי נפשך. אז אומר לו, יצחק, מה זה מיהרת למצוא מני? איך כזה מהר? אומר לו. אומר לו, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. אומר יצחק, מעניין, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. עשיו, ממתי הוא אומר כי יקרא השם אלוקיך? אין שם שמיים שגור בפיו. יעקב, שם שמיים שגור בפיו. זה פלא. אתה יעקב, אתה כל כך מפחד, אתה משקשק, אולי משה אני אביא, והייתי עליו כמתעתע, והבאתי עליו כללה ולא ברכה. אז מה אתה מסגיר את עצמך? מה אתה אומר כי יקרא השם אלוקיך לפניי? אל תגיד. יגיד לך יצחק, מה זה מיהרת למצוא בני? תגיד, מצאתי. כי יקרא השם אלוקיך לפניי, אתה חופר לעצמך בור, למה אתה אומר את זה? אומר האמרה אמת מגור, הכל אני יכול לעשות, לשים עורות גדיי עיזים על הידיים, הכל אני אעשה. אבל שם שמיים להוציא מהפה, זה יעקב לא מוכן לעשות. הוא אמר לאמא שלו, אמא, מה שתעשי תרצי אני אעשה.
אבל שם שמיים תמיד יהיה שגור לי בפה. אז כשיצחק ישאל אותי, רגע, איך מצאת? זה אני מוכרח להגיד כי יקרא השם אלוקיך לפניי. אבל זה תמימות, זה בפס ייצור, זה תמימות בפס ייצור. עשיו אמר, כשהוא בא לפני עזה, אז הוא אומר לו, בא התם הזה, וככה עשה לפניי. בא התם הזה, התם הזה בחוכמה שלו, מה זה התם הזה? התם הזה זה כאילו יעקב עם התמימות שלו. שהוא עם התמימות שלו, אז הוא אמר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. מה הוא הרוויח בזה יעקב? וזה פלא גדול, תשמעו. מה יעקב הרוויח בזה שהוא אמר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי, זה הדליק אורות אדומים ליצחק. יצחק אומר, רגע, זה עשיו או יעקב? יעקב בדרך כלל מזכיר שם שמיים, עשיו לא מזכיר שם שמיים. אז כשאני אגיד את הברכה, אז אני אגיד את זה בנוסח כזה, שגם אם זה יעקב יחול. בברכות שהוא אמר לעשיו, אין שם איזה משהו שזה טוב ליעקב. הנה משמנה הארץ יהיה מושבך, ועל חרבך תחיה. אין שם משהו ליעקב. אבל ויתן לך אלוקים מטל השמיים משמנה הארץ, ורוב דגן ותירוש. זה ברכות שהן מתאימות גם ליעקב. וזה יעקב הרוויח בגלל התמימות שלו, שהוא אמר, כי יקרא השם אלוקיך, אני את שם השם לא עוזב. בכל מחיר, אני את שם השם יגיד. גם אם הוא יחשוב מה שיחשוב. זה מה שאומר הכתב סופר על המדרש הזה, התם הזה. יעקב ועשיו, כתוב, שהם נולדו, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. הכל קראו לו כן. לפי שהיה נעשה ונגמר בשערו כבן שנים הרבה. כבר הוא עשוי. יעקב, ויקרא שמו יעקב. אומר רש"י, ויקרא שמו יעקב. מי קרא לו? הקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב, ויקרא שמו יעקב. טוב, השם מעיד על המהות. יש הרבה, לא אריכות בזה, אני אומר בקצרה ממש. ויקרא שמו יעקב, זה לא סתם, מה, בגלל שהוא ידו חזת בעקם עשיו, זהו, מזה המצאת לו יעקב. יעקב לדורות עולם, אנחנו קוראים עכשיו יעקב. ועשיו, ויקראו שמו עשיו, היה עשוי, יש בגישה, בכל הדרך של החיים שלנו, בין עשיו לבין יעקב, זה הדרך שמובילה אותנו לתכלית. אצל עשיו, אצל הרשעים, הוא מוכן להשתנות, הוא מוכן לעשות הכל, אבל הוא רוצה לראות הכל בזמן, הוא רוצה להיות עשוי. יש לך איזה משהו, כמו שאתה רואה, איזה משהו שאם אני אעשה את זה, אז אני נהיה צדיק גדול. אם אני עושה את זה, אתה מבטיח, אני עכשיו גן עדן, עלי אדמות. אני רוצה הכל עכשיו מיד, במזומן, עשוי. יש לך אפשרות? מה טוב. לא, תחפש אותי. אצל יעקב, זה בדיוק הפוך. וידו מחזת בעקב עשיו. הוא הולך עם הדברים הקטנים. זה דבר קטן, ועוד דבר קטן, ועוד דבר קטן, ועוד דבר קטן, ועוד דבר קטן. ומכל הדברים הקטנים האלה, אני בונה לך עכשיו מגדל גדול. וזה המהות של יעקב. כל מי שרוצה להצליח בעבודת השם, אז צריך לדעת שזאת הדרך. עבודת השם זה לא שפתאום נהיה מגדל פיזה אחד גדול. עבודת השם זה בלוק ועוד בלוק ועוד בלוק ועוד בלוק ועוד בלוק ועוד ועוד ועוד. ולהאמין, וזה מה שלא פחות חשוב, להאמין שבעיני השם חשוב וחביב הדברים הקטנים האלו. בן אדם לא מעריך מספיק את הדברים הקטנים שהוא עושה. ואז בשביל זה בא לו האדון יצר הרע ומזלזל לו. מה זה חשוב התפילה שלך לפני השם? מה חשובה ברכת המזון שלך לפני השם? זה לא חשוב. אז אם כבר פשטתי את כותונתי, התלבשתי פיג'אמה, יאללה, זה יום אחד. מה חסר להשם מי שיתפלל אליו? אתה מזלזל, אתה לא מעריך. אם היית מעריך, אז היית וידו אוחזת בעקב. יעקב, כל המהות שלו, זה דברים קטנים שהצטברו ונהיו, אבנים קטנות שנהיו לבניין גדול. סיפר יהודי, אברך, אברך גר בירושלים, אבא שלו גר בבני ברק. ביום אחד אבא שלו צלצל אליו, אומר לו, תשמע, יש איזו ועדה בביטוח לאומי שאני צריך להיפגש איתם ולדבר איתם על איזה נושא. אני רוצה שתבוא לבני ברק, תיפגש איתי, זה יהיה לי נעים יותר. טוב, מתי היה הפגישה? אומר לו, ב-10:30. אמר לו, בסדר, אני אגיע ב-10:30 לבני ברק, בעזרת השם, ניפגש איתך. ביום המיועד, קם מוקדם, התפלל, חוזר מהבית הכנסת, ככה ברבע לשמונה, הוא מסתפק ללכת לבית. או לא, אמר עדיף להגיע חצי שעה מוקדם ולא רבע שעה מאוחר. אני אגיע עכשיו, אלך עם התפילין שלי, אלך כבר, יעלה לאוטובוס. מ-10:00 לשמונה הוא מחכה בתחנה.
10 ל-8, לנסוע לבני ברק, מירושלים לבני ברק, די ויותר, מה זה נסיעה של שעה, שעה וחצי, אתה מכוסה. כאן יותר משעתיים וחצי הוא נוסע קודם. טוב, מחכה. האדון מחכה, שני אוטובוסים עוברים, אף אחד לא עוצר לו. אבא שלו מצלצל, כבר 8:30. אבא שלו מצלצל, איפה אתה? אומר לו, אני כבר ביציאה מירושלים, אבל אני מחכה לאוטובוס. טוב, בסדר, תזדרז, יש עוד שעתיים. עד שסוף סוף הגיע האוטובוס, אבל הנהג הזה, זלמן חלמן, נוסע ככה, נותן למכוניות שיעקפו אותו, והוא על קוצים, ואבא שלו מצלצל עוד הפעם. עלית על האוטובוס, כן, עליתי אבא, אבל... אל תדאג, בעזרת השם אני אגיע. ביציאה מירושלים, הנהג עוצר לנוסע, עלה עם המזוודה, הנהג אומר לו, יש בגאז'. לא, אני רוצה לעלות את המזוודה איתי. לא, מתחיל להתווכח עם הנהג. תעלה, לא תעלה. הנהג אומר, דומה מנוע, לא נוסע, עד שתרד. והוא על קוצים, כבר 9:15. והם מתווכחים ביניהם, עד שהנוסעים אומרים, יאללה כבר, נודניק, תוריד את הבגאז', מה אתה מתווכח? עד שהוא כבר, האוטובוס מתחיל לנסוע, והוא על קוצים. הגיעו לכביש גאה, איזה תור, איזה פקק, ארוך כאורך הגלות. הוא כבר... לא יודע, כבר אני אגיע, לא אגיע, טוב, מקסימום אני אגיע רבע שעה מאוחר יותר, אני אגיע ברבע ל-11, לפעמים זה לא בדיוק לפי הלוח הזמנים. בשעה 11 הוא יורד בסוף רבי עקיבא ג'בוטינסקי, בבני ברק. הוא מצלצל לאבא שלו, כבר לא נעים לו. אבא שלו אומר לו, בסדר, עכשיו יצאתי בפגישה, אין צורך לבוא, אתה יכול לחזור הבית. אמרנו של העולם, למה זה אנוכי? בשביל מה באתי? עשיתי דרך כל כך ארוכה, קמתי מוקדם, 3 אוטובוסים, האוטובוס השלישי, את עלית על כולנה, מורט את העצבים, בשביל מה כל זה? ללכת עכשיו להורים שלי, ההורים שלו לא בבית, בשעות הבוקר, אין למה לעשות, רק לחצות את הכביש, לעלות לאוטובוס ולנסוע לירושלים. ריבונו של העולם, בשביל מה אני צריך את זה? תוך כדי שהוא הולך, הוא מרגיש שהבטן שלו קצת מקרקרת לו. טוב, הוא הביא איתו סנדוויץ', אבל הוא צריך עכשיו קיוסק שאיתו לידיים. עכשיו זה שעת בוקר מוקדמת, חנויות של הפלאפלים נפתחות. ראה איזה חנות פלאפל, נכנס לשם על החנות, אומר לו, תסלח לי אדוני, יש לך פה ברז? אומר לו, כן, לך עד הסוף, הנה, תלך לשם. אומר לו, טוב, רגע, אתה יכול לשמור לי על השקית הזאת? אני אתן לי שקית עם התפילין, או שהוא נסחב איתו. אתה יכול לשמור לי על השקית הזאת? הוא מסתכל עליו, תגיד לי, מה אתה רוצה? תניח על הרצפה, לך איתו לידיים ותבוא. אומר לו, לא, זה תפילין, אני לא יכול. אומר לו, מה? אומר לו, זה תפילין. אז הוא מסתכל עליו ככה, תפס אותו, מה באמת זה תפילין? אומר לו, כן, למה אתה מתרגש? אז הוא מספר לו, אותו אחד, אומר לו, תשמע, אתה רואה אותי ככה, בלי כיפה? אומר לו, אבל אני קיבלתי על עצמי שאני תפילין כל יום, חוק ולא יעבור. אומר, בתקופה האחרונה, אז יש לו כל מיני קשיים. אז הוא החליט, אולי לא חשוב כל כך התפילין שאני מניח לקדוש ברוך הוא. אבל כל יום אני נלחם עם עצמי, לא לוותר. אומר, היום יצאתי, במדרגות נזכרתי, אוי שם לא הנחתי תפילין. אבל התחלתי ללחם עם עצמי. להניח, לא להניח, להניח, לא להניח, צריך לפתוח את החנות, יבוא קליינטים. ואני בדרך אומר, ריבונו של העולם, חשוב לך התפילין שלי? תביא לי אותם לחנות. הוא אומר, היהודי הזה עכשיו עושה חשבון. תראה איך הקדוש ברוך הוא מסבב דברים. אבא שלך יזמין אותך. הוא צריך עכשיו שתבוא, יעברו לך 2 אוטובוסים, אוטובוס השלישי, מורות לך את העצבים, הנהג ידומה מנוע, וכל זה בשביל מה? בשביל שאתה תגיע בסופו של דבר, לא לפגישה מה שאתה חושב, שיש איזה יהודי אחד שאמר לקדוש ברוך הוא, עושה איתו תנאים במרכאות, חשוב לך? תביא את זה אליי. והקדוש ברוך הוא יביא לו, להראות לו, יש אלוקים שופטים בארץ. פלא פלאות. אנחנו אומרים, חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא, חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא כל מעשה שאנחנו עושים. ליקר את המעשים האלו, להחשיב אותם, לדעת שמכל העקבים הקטנים האלו, אז נהיית דמותו הגדולה של יעקב אבינו, וזה הבניין הרוחני של האדם, הקומה הרוחנית של האדם, מכל הפרטים הקטנים האלו. יש לשון של החפץ חיים, שהוא אומר, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אז הוא אומר, אדם, כל אדם הוא מבקש יראת השם. אבל אני אומר בקצרה את התוכן. הוא אומר, אני אמרתי את זה למחורים בישיבה. אם בחור לא הגיע, נאמר באיזה יום לישיבה. לא הגיע. למה לא באת? לא הרגשתי טוב. טוב, לא הרגשתי. היה רפואה שלמה שבאתי מלעזוק. עכשיו, לו יצויר, היו אומרים לך.
אם אומרים לך, תשמע, אתה יודע, אתמול בא לכאן איזה מישהו, נגיד, פתח את הדלת באמצע השיעור, מסתכל, כמה אנשים יש פה? כמה בחורים יש? 20 בחורים? הוציא חבילת שטרות, כל בחור 100 יורו. למחרת היית מגיע לישיבה, היו אומרים לך, תשמע, אתמול בא לפה מישהו, כל אחד קיבל 20 יורו. איזה צביטה בלב, תדעי, כסף. 100 יורו. חבל שלא הייתי. חבל שלא הייתי, רגע, אבל... מה קרה? אבל לא הרגשת טוב. מה קרה? לא הרגשת טוב. לא משנה, אבל לא הרגשתי טוב. אבל אני הפסדתי את 100 יורו האלו. אומר, אם תבקשי לי הכסף, וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. אם חביב לאדם, תגיד, מה, שמה, אני לא אלך להתפלל? להתפלל זה כמו להפסיד 5,000 דולר. מחלקים שם עכשיו, שאני אפסיד את הקדיש הזה, אפסיד ברכו, אפסיד את הקדושה, אפסיד תפילת ברכת המזון. אם תבקשי לי הכסף, אז תבין יראת השם. וזה המודד האמיתי, וזה החיזוק הגדול שאנחנו נוכל לקחת מהאבות הקדושים. חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי. קצת, מתי יגיעו, לגוע קצת במעשי האבות הקדושים. ולדעת שגם האבות הקדושים בנו את הבניין שלהם, עוד משהו קטן ועוד משהו קטן. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעבוד אותו, ונזכה ונחיה ונירש תורה וחיה ונגיע עולם וגם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויחמניה ונקשה אומר,